באיגרת ציינו האיראנים בלי התחייבות או פירוט כי הם מעוניינים לחדש את הדיאלוג עם המערב. בתוך כך הוסיף ז'ופה כי בנוגע למשבר בסוריה, מסתמנת הסכמה בין צרפת לרוסיה על הצעת החלטה חדשה שתובא למועצת הביטחון כדי לשים סוף לאלימות בסוריה ולהעביר סיוע הומניטרי לתושבים. חבר הכנסת רוני בר-און מקדימה תוקף את שר האוצר יובל שטייניץ על דבריו נגד טיוטת מבקר המדינה לינדן שטראוס בדבר השריפה בכרמל. בעיניי כששר אוצר אומר על טיוטת דוח מבקר המדינה שהיא הזויה ושהיא חסרת שחר ושהדברים הם דברי הבל ושזה הבלים שמתאימים לילדים קטנים, בעיניי זו...